הסימבולים של המאבק לשחרור האומה הוא הפלאפל. כולנו מתגעגעים לאיזה כדור פלאפל. אדיר ינקו, אין לך מושג כמה אני מקנא בך ברגעים אלה, ממש, כי אתה נמצא בדוכן פלאפל בשוק הפשפשים. כן, ואתה לא יכול להריח את הריח, אני כן, זה משמעותי מאוד. אני באמת מקנא בך, תדע לך, מקנא עד הסוף. נכון מאוד, אבל לפני שנדבר עם ויקטור בעל דוכן הפלאפל פה ביפו, אנחנו נעדכן, יצא עדכון לפני כמה דקות, כפי שבטח ראיתם, ולפי העדכון אנחנו רואים שאין הרבה שינויים משמעותיים, כמעט ללא שינויים במספר המונשמים, רק תוספת של מונשם אחד מאתמול בלילה, גם מאתמול בבוקר 250 ישראלים נוספים, תוספת של 250 ישראלים נוספים שקיבלו תשובה חיובית. כלומר, הנתונים נראים די יציבים, אין המון שינויים דרמטיים ממה שאנחנו רואים ב-24 שעות האחרונות, וגם חדשות טובות נוספות, אין מתים נוספים, אין נפטרים נוספים שנוספו למניין הנפטרים. אנחנו נקווה שכמובן הנתונים ימשיכו להיראות ככה. ועכשיו אנחנו רוצים להגיד, כפי שאמרת, בוקר טוב לויקטור בעל דוכן הפלאפל פה ביפו. בוקר טוב, מה שלומך? טוב, בסדר, מה נשמע? אתה סיפרת לנו מכל מיני שכבר פתחת ביום חמישי ושישי, אבל עכשיו זה כבר ממש בהתאם להנחיות. זה רשמי. בהתאם להנחיות זה רשמי, כן. תחושה הבוקר הזה, ויקטור? תחושה טובה. אחרי חודש וחצי בבית, בלי לעשות כלום. תחושה מעולה. אין כמו עבודה. מחכה ללקוחות? מאוד. הם מחכים לי נראה לי יותר. איך היה חודש האחרון בבית? היה משעמם. יושבים, טלוויזיה, קפה, עוד קפה, עולים קצת במשקל, הכל טוב. חוזרים לעבודה עכשיו. תגיד רגע, אבל בעצם פלאפל, אתה יודע, אנשים אוהבים לשבת ולאכול ככה בנחת, ועכשיו אתה יכול רק טייקווי? מה, איך זה הולך לעבוד מבחינתך? כרגע אי אפשר לשבת במקום, רק לקחת, גם אסור להתקהל פה, שומרים על מרחק של 2 מטר מכל אחד. זהו, יהיה להם טעים גם בבית. אבל איך זה הולך לעבוד? יש פה בקושי ספסלים, אנשים ייקחו פלאפל ולאן הם ילכו? אנשים מטיילים, לוקחים, אוכלים בעסקים שלהם, לוקחים, אוכלים הביתה. תגיד רגע, אתה מצפה לאיזשהו החזר, איזשהו שיפוי, איזשהו סיוע מהמדינה, או שאתה... אני אגיד לך את האמת, אני לא מצפה לשום דבר. מס שפתיים כל ערב בטלוויזיה, לא עובד, לא מקבלים שום דבר, אין עזרה מאף אחד. לא, אבל הודיעו שקבלו... עצמאים כן יקבלו איזשהו סיוע. אז מה, גם הודיעו שיש שלום פעם. אין. אין לך שום תקווה שתראה שקל מהמדינה. לא בונה על זה. לא בונה על זה, הכל בכוחות עצמנו לבד. אף אחד לא עוזר, אף אחד לא מסייע. וזהו. תגיד רגע, יש הבדל בין המסעדות הגדולות לעסקים היותר קטנים מבחינת ההתמודדות עם המשבר הזה? ברור. מה, עסק שמגלגל מיליונים לעומת עסק שמגלגל כמה מאות אלפים. זה משמעותי, זה שונה. פה אין עובדים, אתה יודע, עובד אחד. אז פחות הוצאות, פחות זה. פחות בחודש האחרון דיברו איתך, שאלו אותך איפה אתה, חיכו לך, איך הרגשת עם זה? כן, קיבלתי הרבה אס-אמסים מהלקוחות, מה קורה, מתי פותחים. חיכינו, הנה, כמו כולם, מקווה שעכשיו יהיה בסדר, שזה יחזור. למרות שאין פה תיירות, אתה יודע, זה מקום שעובד על תיירות, ואין עכשיו תיירות. חברים שלך שהם גם בעלי עסקים, מה הם מספרים לך, מה אתה שומע מהם? צרות, כמו כולם, אתה יודע, זה קשה להם, זה אנשים שיש להם מסעדות עם 15-20 עובדים. זה קשה, זה לא כמו פה, פה זה דוכן פלאפל, אז איכשהו עוד אפשר להתגבר על זה, אתה יודע, בקטנה. מה לדעתך בטווח ארוך החודש הזה יפגע בעסק שלך משמעותית, או שאתה לדעתך תתגבר על זה? אני חושב שזה פוגע, זה כבר פגע, אבל אתה יודע, נתמודד, נשרוד, אין מה לעשות, אין ברירה אחרת, חייבים לשרוד, אין משהו אחר. ויקטור, תודה רבה. אנחנו נאחל לך כמובן חזרה מהירה וטובה לשגרה בהקדם. אנחנו כמובן נמשיך כאן לעדכן מיפו, כפי שהתקנו גם המספרים החדשים של משרד הבריאות יצאו הבוקר. בחזרה אליך לאולפן עטילה. תודה רבה לך.